אחיי ואחיותיי, בני ובנות הציונות הדתית וכל השותפים העיקרים שלנו למחנה הלאומי. ערב שבת קודש שחותמת לנו שבוע קשה, מורכב וכואב. שבוע שבו בשר מבשרנו, מי שראינו בהם אחים ושותפים לדרך ולרעיון, מפנים עורף, עוברים לצד השני והולכים להקים ממשלה רעה ואיומה שנשענת על תומכי טרור אנטי ציונים. אבל כן, דווקא ברגע הזה אני אומר לכם, בואו נביט קדימה ביחד, בואו נרים את הראש ונזקוף את הקומה. אנחנו לא מתייאשים, אנחנו לא נחלשים, יש לנו דרך גדולה, יש לנו ערכים גדולים, אנחנו מאמינים בהם, ואתם יודעים מה? הם ינצחו. הם ינצחו כי רוב העם איתנו, יש לנו שותפים אדירים במחנה הלאומי, ציבור לאומי, מסורתי, גדול, שאוהב את העם ואת הארץ ואת התורה, ציבור חרדי שחולק איתנו כל כך הרבה מכנה משותף, וציבור דתי-לאומי שמאמין בעצמו. ציבור שנושא את הערכים של עם ישראל וארץ ישראל ותורת ישראל בגאון, והוא ימשיך לעשות את זה, אז אנחנו כואבים ונאבקים, ואגב, לא אומרים נועה, יש לנו עוד שבוע לדבר אל השכל ואל הרגש של החברים שעדיין שותפים בדבר הרע הזה ולקרוא להם, תעצרו רגע לפני התהום, תחזרו הביתה, אתם יודעים מה? אני מאמין שיהיו שם גיבורים שיעשו את זה ובעזרת השם נמנע את הרע ועוד נקים ממשלת ימין טובה. אבל גם אם חלילה לא, אנחנו לא מתייאשים, אנחנו לא נחלשים בערכים ובדרך, אנחנו לא מתייאשים מהמדינה, אנחנו לא מתייאשים מהפוליטיקה, אנחנו יודעים שהאמת תנצח. נקרא השבת את פרשיית המרגלים, נפגש בה עם משברים, אבל בעיקר עם הדמויות המרתקות של יהושע וכלב. שני גיבורים שעמדו עם האמת, שלא התכופפו, שלא נכנעו לשקר, שלא התבלבלו, הם אלה שנכנסו לספרי ההיסטוריה של עם ישראל. הם אלה שהביאו בסופו של דבר את עם ישראל אל המנוחה ואל הנחלה. הם אלה שניצחו. אז אנחנו אוחזים בדרכם, בגבורתם, באמונה הגדולה שלהם, ובעזרת השם נעשה ונצליח. אוהב אתכם, שבת שלום.